השבוע בסדר חברתי. מאות גלריות, אך האומנים עניים. אומנים עובדים ללא שכר, ולמעשה אין דבר כזה שנקרא שכר אומן. בגץ ממשיך למלא את תפקידו המסורתי, חותמת הגומי של מערכת הביטחון. עינויים זה לא משחק. עוד לא נולד חוקר השבק שימצא אשם במשהו. יש לי ייעוץ משפטי הכי טוב בארץ, גם השופטים מבינים את הבעיה. כלבייה עירונית או משחטה פרטית. בתוך הכלבייה העירונית עושים פדיון חברות עם אינטרנט מולו. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. שדה האומנות מגלגל לא מעט כסף. בעת הפקת הארוחה כולם מתוגמלים, מבעל הגלריה, דרך האוצר, ועד לאחרון הנהגים שמובילים את היצירות. כולם, חוץ מהאומן עצמו, שלא זוכה לפרוטה. אומנים עובדים ללא שכר, מציגים בגלריות ומוזיאונים ציבוריים, ולמעשה אין דבר כזה שנקרא שכר אומן. מצופה, גם אם אומן רוצה, מצופה שהוא יעבוד בחינם. למעשה כל השרשרת מתוגמלת או יש תקציב, רק ליוצר אין תקציב. המחאה התחילה כיוזמה אישית של איתמר עם קופת אמץ אומן אחת שהציב בחודש מאי ברחבת מוזיאון תל אביב. קופה שזכתה לאהדה רבה ושנהפכה מאוחר יותר לתערוכה שלמה תחת השם אין תרבות בלי לחם. המטרה של התערוכה זה לעורר דיון ציבורי. אני התחלתי עם קופה בודדת, אני פרסמתי הודעה לאומנים, הצטרפו אליי 70 אומנים שיצרו קופה כל, או עבודות מחאה כל אחד בדרכו. כי למעשה זה בעיה שהיא כוללת בתחום התרבות. מרבית האומנים עובדים גם במשרה שלהם כאומן וגם בעבודות נוספות בשביל לממן את היצירה. עכשיו אין שום הצדקה שהמדינה תנצל את האומנים ותבקש מהם להציג בחינם. לא רק אומנות עם מותרות, מסתבר שגם השכלה. בחודש מאי המליץ בית המשפט העליון למדינה לשקול מחדש את סירובה לאפשר לחמש סטודנטיות מעזה להמשיך את לימודיהן בגדה. מדינת ישראל עושה כל מה שהיא יכולה כדי להבדיל, ממש לסגור באופן הרמטי ולא לאפשר מעבר בין עזה לגדה. והנה הצלחנו. איזשהו סדק. אני לא יודעת מה תהיה התוצאה הסופית של הדבר הזה, אבל הנה הפתח שכל כך חיכינו לו. למרות האופטימיות, ב-24 בספטמבר דחה בגץ את העתירה וחזר למלא את תפקידו המסורתי, חותמת הגומי של מערכת הביטחון. אז הנה עוד פרק אפשרי לסרט שלטון החוק. ופרויקט נוסף מבית היוצר של מערכת המשפט הישראלית, לגיטימציה לעינויים. במסגרת התערוכה ויענונו, העלו שחקנים סצנות ביקורתיות כלפי חוקרי השבק, הפרקליטות ומערכת המשפט. אל תעמיד פנים, דפנה. תמיד ידעת לאן אני נוסע כשאני קם בבוקר ונכנס לפורד אסקורט. ידעת בדיוק איפה אני עושה תורנויות לילה, ידעת בדיוק לאן מזעיקים אותי כשאני בכוננות. כשחזרתי הביתה יכולת להריח עליי מאיפה באתי. גם הילדים שאלו על הריחות האלה. לא היית צריכה דמיון מפותח כדי לדעת מה אני עושה שם. לכן חשבתי שאחרי 15 שנות נישואין, אני יכול לספר לך. לא, אני לא מפחד, לא מפחד. לתלונה הזאת אין שום סיכוי. עוד לא נולד חוקר השבק שימצא אשם במשהו. יש לי ייעוץ משפטי הכי טוב בארץ, גם השופטים מבינים את הבעיה. אם תסמי את הפה, הילדים לא ידעו שום דבר. אל תשקרי, דפנה. את ידעת ושתקת, והשתיקה הזאת הייתה תמיד הסכמה. כן, ככה פירשתי אותה. היה לך נוח שאני מקבל משכורת טובה, שעות נוספות, קרן השתלמות ופנסיה, דמי הבראה והלבשה, ועוד מביא לך שמן זית מבית הבד בבקבוקים של קוקה קולה? לכולם נוח שמישהו אחר עושה את העבודה המלוכלכת. אחר זה נתפס עם אקדח ושתי מחסניות בכיס. לא היה שם מישהו אחר במקומי, הוא לא היה נשאר בחיים. רק בגלל שפעלתי לפי ההוראות, הוא הצליח להגיש נגדי את התלונה המטומטמת הזאת. יש חוק שבק, יש פסיקה של בית המשפט העליון, יש הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, יש הנחיות פנימיות שנוסחו על ידי היועץ המשפטי שלנו, על פי ההנחיות של בגץ ושל היועץ המשפטי לממשלה. אני פעלתי בדיוק לפי ההוראות.
חקרתי אלפי פלסטינים בשנים האחרונות. אחד הגיע לבית חולים. אולי שניים. לא יותר. אל תאיימי עליי, דפנה! את יכולה לקחת את הילדים וללכת לאן שאת רוצה. נראה אותך חיה יומיים בלעדיי. כן, את גם יכולה לקחת את הטויוטה. אני אעזור לך להכניס את המזוודות. אם אבא שלך ישמע למה עזבת, הוא לא יכניס אותך אליו הביתה. אם את נשארת כאן, אז את איתי עד הסוף. ואת לא מדברת על זה עם הילדים. בסדר, בסדר, אני אספר לך. טוב, זה קרה בדצמבר, בלילה של יום ההולדת שלך. ההורים שלך הזמינו אותנו ואת אחותך לארוחת ערב, לא זוכרת? התקשרת אליי כל שעה כדי שחלילה לא ישכח. חקרתי אותו, פתאום גיליתי שכבר מאוחר, מיירתי. החזרתי אותו הזוק לתא שלו, הוא כנראה צרח, אבל אף אחד לא שמע. ואחרי שעתיים הידיים מתנפחות, נעשות כחולות. אחרי 3 שעות הם מאבדים את התחושה באצבעות. אני אומר לך את האמת, כל האמת. לא שמתי לב, שכחתי. הייתי עייף. הייתי צריך לקנות לך מתנה, להביא יין, להביא להורים שלך פרחים. אין לזה שום קשר לקהות חושים או לזילות בחיי אדם. עכשיו את מרוצה? יופי. עכשיו תביאי לי בירה. ומעינוי לעינוי. מחלקה וטרינרית וכלבייה עירונית נתפסים אצל רובנו כמקום שבו מטפלים ואף מצילים בעלי חיים. אך מתקן הכלבייה בבת ים הפך בתקופת ימי הכפרות על פי החשד למשחטה פרטית שבה השוחט מרוויח כסף מכל תרנגול כפרות. מפגינים שהגיעו למחות נגד המדג הבזוי הצליחו לחדור ולצלם בסתר את התרנגולות רגע לפני השחיטה. בתוך הכלבייה העירונית עושים פדיון כפרות עם התרנגולות. אז אין כלבייה, אין טיפול בבעלי חיים בעיר 5 כוכבים, אבל יש רצח בעלי חיים בתוך הכלבייה העירונית. איזה מנהג שהוא חסר דם. אפשר לעשות את זה בכסף באותה מידה ולא להתלכלך בדם. ובאותו הקשר נציין כי ב-12 באוקטובר התקיים בכיכר רבין מיצג לציון יום ההזדהות עם 150 מיליארד בעלי החיים שנהרגו בשנה החולפת בתעשיית המזון בארץ ובעולם. המיצג יכלול עמידה בדומייה בחולצות לבנות במטרה להזכיר שיש לנו אחריות על גורלם של בעלי החיים. כולם מוזמנים להצטרף למספר הולך וגדל של אנשים שכבר בחרו בתזונה מהצומח. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בשבוע הבא.